בוקר טוב, נתחיל בכמה נשימות. לאט לאט אפשר לעצום עיניים, להתמקם, ניקח שאיפה. נשיפה. ניקח שאיפה אל הריאות, ננפח את הריאות בשאיפה. נשיפה. ניקח שאיפה אל הבטן, ננפח את הבטן בשאיפה. נשיפה לאט לאט. ניקח שאיפה לאורך עמוד שדרה, נזדקף בשאיפה. נשיפה. נעשה עוד פעם אחת, שאיפה אל הריאות. נשיפה. שאיפה אל הבטן, ננפח את הבטן. נשיפה, נוציא לאט לאט. שאיפה לאורך עמוד שדרה. נשיפה. קחו לכם כמה נשימות נוחות ולאט לאט אנחנו פוקחות את העיניים ומתחילות סיבובים רחבים של הצוואר, כמה שיותר כדי להגיע לכל האזורים. שאיפה. נשיפה. ועכשיו מצד שני. שאיפה. נשיפה. מעולה. בואו נעשה קצת סיבובים של הכתפיים לאחור. ואנחנו מניחות את יד שמאל על ברך ימין, יד ימין מאחורי הגב. אני מסתובבת כמה שיותר גב זקוף. ניקח פה שאיפה. נשיפה. ואותו דבר לצד שני. שאיפה. נשיפה. מצוין. נחזור חזרה לאמצע. יד ימין ליד אגן ימין, יד שמאל עולה למעלה. אנחנו לוקחות שאיפה. ובנשיפה אני יורדת למטה. להשתדל כמה שפחות לנתק את אגן שמאל. להרגיש את המתיחה במותן. ולצד שני, שאיפה. נשיפה. מצוין. נחזור חזרה, שתי ידיים עולות למעלה. ניקח שאיפה. ונשיפה, אנחנו יורדות למטה. להרפות את הראש והצוואר כמה שיותר. המתיחה היא מהגב, לא מהכתפיים. קחו שאיפה. נשיפה. ולאט לאט נעלה בגב עגול. ואנחנו עוברות לישיבה על 6. בואו נניע טיפה את האגן מצד לצד. ועכשיו אנחנו מוציאות את הראש והאגן החוצה. ונכניס פנימה כמה שיותר להרים את הגב למעלה. ושוב נוציא החוצה. ופנימה. פעם אחרונה נוציא החוצה כמה שיותר. ושנשיפה, נכניס פנימה. ואנחנו מתיישרות חזרה. יד ימין ורגל שמאל עולות למעלה. אני מרימה את יד ימין ורגל שמאל, מבט קדימה. קחו פה שאיפה. נשיפה. ועכשיו אני מצמידה את העקב שמאל אל האגן. יד ימין מנסה לתפוס את העקב. ברגע שהחזקתי, אני מנסה כמה שיותר להרים למעלה ולהרחיק את זה מהגב. מצוין. ולאט לאט בעדינות לשחרר, ואנחנו מחליפות רגל. יד שמאל ורגל ימין, שוב מבט קדימה. לשמור על האיזון. קחו שאיפה. נשיפה. ועכשיו אני מצמידה בעדינות את עקב ימין
לוקחת את יד שמאל, מחזיקה, ברגע שהחזקתי, אני מנסה כמה שיותר להרים את זה למעלה, מבט קדימה, שאיפה, נשיפה, אני מורידה בעדינות, מצוין, רגל ימין באה קדימה, אנחנו מתחילות לנוע פה, קדימה ואחורה, לפתוח לאט לאט, לנשום, קחו שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, מצוין. ואני מחזירה חזרה את רגל ימין, רגל שמאל באה ליד יד שמאל, קדימה ואחורה. לנשום, לא לשכוח לנשום. ככל שאנחנו נושמות יותר, אני מזכירה ככה, הגוף מאפשר יותר ונפתח יותר. שאיפה, נשיפה, ועכשיו בעדינות אני מחזירה את רגל שמאל. אנחנו יורדות על האמות, מה שאנחנו עושות עכשיו זה דולפין, אני מנתקת את הברכיים ולוקחת את האגן כמה שיותר אחורה, מבט למטה, דרישתי אל הטבור, זאת אומרת שהמבט שלי אני רוצה להסתכל אל הטבור ונניע בערך. עקבים כמה שיותר רוצים לגעת ברצפה, לנשום, קחו שאיפה, נשיפה, ואני חוזרת חזרה, מורידה ברכיים, מצוין. אני מניחה מיישרת את כפות הידיים, ואני רוצה להימתח איתם כמה שיותר קדימה, בטח הזה רוצה לגעת ברצפה. שימו לב לא להביא את האגן קדימה מדי או אחורה מדי, האגן מקביל לברכיים, המצח יורד, קחו פה שאיפה, נשיפה, ובעדינות אני מתרוממת חזרה, מצוין. רגל ימין הפעם באה בין שתי הידיים, גם פה אני קצת הולכת קדימה ואחורה, וננשום, קחו שאיפה, נשיפה, ועכשיו אני משאירה את זה באמצע. שימו לב שהברך לא תעבור מדי את פרק כף הרגל, בגובה הקרסול, ויד ימין עולה למעלה, קחו שאיפה, נשיפה. מי שרוצה אפשר טיפה לנתק את ברך שמאל, שאיפה, מבט ליד ימין, נשיפה, מצוין. נחזיר חזרה. איך שאני, לפני שאני מורידה את הברך, אני מוציאה את רגל ימין, והפעם רגל שמאל באה קדימה. אנחנו מניחות את הברך קדימה ואחורה. ננשום, קחו שאיפה, נשיפה. ועכשיו אני מחזירה את הברך חזרה, יד שמאל עולה למעלה, מבט ליד שמאל, קחו שאיפה, נשיפה. ועכשיו מי שרוצה אפשר לנתק את ברך ימין, לנשום, שאיפה, נשיפה. אני מחזירה בעדינות את יד שמאל, מנתקת את ברך שמאל, ואני בסוג של פלנק מסוים, מצוין. קחו פה שאיפה, מבט קדימה, ונוריד ברכיים. נתיישב על העקבים, ניקח לנו כמה נשימות. אפשר לנוע טיפה מצד לצד, לנשום. מעולה, מפה אני מתרוממת ועוברת לאצבעות הרגליים. אני רוצה להתנדנד טיפה על האצבעות, לנשום. אנחנו תכף נעבור לעמידה. מי שיכולה אפשר טיפה לפסק, ואני אבוא איזה ממול, רגל, בדיוק, עקב, אני מניחה עקב, יפה. וברגע שאני מרגישה שאני יכולה, אני מניחה את שני העקבים, להתמקד, נביא ידיים קדימה, אפשר עם המרפקים טיפה לדחוף את הברכיים, לנשום. קחו פה שאיפה, נשיפה, כמה שיותר גב זקוף, שאיפה, נשיפה. בואו נביא ידיים קדימה, ואנחנו מתרוממות לעמידה. מעולה, בואו ננשום. ועכשיו רגליים ברוחב האגן,
אני מרפה את הצוואר ומתחילה להתנדנד מצד לצד. לאט לאט אני מכופפת ברכיים. ותוך כדי הנדנוד אני רוצה לרדת יותר נכון למטה. תוך כדי נדנוד ימין ושמאל. אני יורדת בגב שהוא עגול. למטה, למטה, למטה. ברגע שהגעתי למטה, אני מחזיקה או בכפות רגליים או בקרסול, כל אחת לאן שהיא מגיעה, ואני מתחילה ליישר ברכיים. לכופף, ליישר. לכופף, ליישר. מצוין, לכופף, ליישר. מפה אני מרימה טיפה ראש בגב, מתארך מבט קדימה. והפעם אני מכופפת רק את ברך שמאל, ויד ימין עולה למעלה, מבט ליד ימין, קחו שאיפה, נשיפה, ואני מורידה חזרה, מחליפה, פעם ברך ימין כפופה, ויד שמאל עולה למעלה, אני לוקחת שאיפה, נשיפה, מצוין, חוזרת חזרה, מיישרת ברכיים, אני מניחה ידיים על המותניים, והפעם אני מתרוממת עם גב זקוף למעלה. מצוין, בואו ננער טיפה. ועכשיו אנחנו פותחות פיסוק כמה שיותר רחב, כל אחת כמה שהיא יכולה. אני מקפידה שהעלב החיצונית של הרגליים, כפות הרגליים, יהיו מקבילות, לא פנימה מדי, לא החוצה מדי. כמה שיותר מקבילות, מצוין. עכשיו רגל ימין נפתחת, יד ימין נמתחת ימין, ימין, ימינה, יורדת למטה, ויד שמאל עולה למעלה, קחו שאיפה, נשיפה, מצוין. אני מסתכלת למטה, עולה בחזרה, ידיים לצדדים, אני סוגרת את רגל ימין, פותחת את שמאל, הפעם יד שמאל נמתחת, הצידה, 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 יורדת למטה ויד ימין עולה למעלה, קחו שאיפה, נשיפה, מצוין, מבט למטה ואני עולה חזרה, ידיים לצדדים, אני סוגרת את הפיסוק, ידיים על המותניים, אני לוקחת שאיפה ונשיפה, אני יורדת בגב זקוף, כמה שיותר, מניחה את הידיים, אם אתם לא מגיעות אז או שתנסו לפתוח קצת את הפיסוק, או להניח אפילו בלוק או משהו, כדי שהברכיים יוכלו להישאר ישרות. מצוין. פה אני מתנדנדת טיפה מצד לצד. קחו שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. מצוין. בואו נתרומם חזרה למעלה בגב עגול. ושוב ידיים לצדדים. הפעם אני לוקחת שאיפה, בנשיפה יד ימין הולכת לרגל שמאל ויד שמאל למעלה. ניקח שאיפה, נשיפה, מצוין, מבט ליד שמאל, גם פה אני לוקחת שאיפה, נשיפה, ונעלה למעלה, אותו דבר לצד שני, יד שמאל לרגל ימין, שאיפה, נשיפה, מצוין, מבט ליד ימין, גם פה ניקח שאיפה, נשיפה, ונחזור חזרה למעלה, לאט לאט נסגור את הפיסוק. מצוין, אנחנו נעשה עכשיו ברכת השמש, ומשם אנחנו נעשה פעם אחת ברכת השמש מלאה, בפעם השנייה אנחנו נרד מכלב מביט מטה אל המזרון. אז קודם כל אני סוגרת רגליים, שאיפה, ידיים עולות למעלה, מבט אל כפות הידיים, נשיפה, ידיים יורדות למטה לצידי הרגליים, ראש אל הברכיים, שאיפה, גב מתארך, מבט קדימה, נשיפה, יורדים לצ'טורנגה, שכיבות צמיחה, שאיפה, כלב מביט מעלה, נשיפה, כלב מביט מטה ל5 נשימות, 1, 2, 3, 4, 5, שאיפה, רגליים באות קדימה, אל הידיים, גם מתארך מבט קדימה,
נשיפה, ראש של הברכיים. שאיפה, ידיים עולות למעלה, מבט אל כפות הידיים, ושמה סיטי. נעשה את זה עוד פעם אחת, רק שהפעם מכלב מביט מטה, אנחנו יורדות אל המזרון. שאיפה, ידיים עולות למעלה, מבט אל כפות הידיים. נשיפה, ידיים יורדות למטה, לצידי הרגליים, ראש אל הברכיים. שאיפה, גם מתארך מבט קדימה. נשיפה, יורדים לצ'טורנגה, שכיבות צמיחה. שאיפה, כלב מביט מעלה. נשיפה, כלב מביט מטה ל5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. נוריד ברכיים אל המזרון, ואנחנו עוברות לישיבה על האגן. רגליים ישרות קדימה, גב זקוף. עכשיו שאנחנו בפרופיל, שימו לב, עדיף להיות עם ברכיים כפופות וגב זקוף, מאשר ליישר רגליים, אבל הגב שלי הוא ככה. אז אני מזכירה, בואו נהיה בגב זקוף, גם אם זה אומר שהברכיים טיפה כפופות. מפה אפשר לעבוד לאט לאט ליישר אותם. אנחנו לוקחות ידיים למעלה, לוקחות שאיפה ונשיפה. אני יורדת עם הראש ל5 נשימות. 1, 2, 3. שימו לב לכתפיים שאתם לא עושות את זה, כתפיים רפויות. 4, 5, נעלה לאט לאט בגב העגול. ועכשיו אני מביאה את רגל ימין אליי. אותו דבר, שתי ידיים למעלה, שאיפה, נשיפה. גם פה ניקח 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. גם פה נעלה בגב העגול. ואותו דבר לצד שני. רגל שמאל. פעם באה. ואנחנו לוקחות שאיפה. נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5. נעלה בגב עגול, בעדינות. אני סוגרת את רגל שמאל ואני פותחת פיסוק. אני אבוא ממול, פיסוק כמה שיותר רחב. יד ימין מאחורי הגב, אבל לא כדי שנשען אחורה, אלא דווקא הפוך, כדי שהיא תדחף אותנו קדימה. אנחנו לוקחות את יד שמאל, שאיפה ונשיפה. יד שמאל הולכת לרגל ימין. גם פה יש לנו 5 נשימות. 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. נעלה לאט לאט לאט. אותו דבר צד שני, יד שמאל, אני מזכירה לו כדי להישען אחור, אלא כדי דווקא לדחוף אותנו. דחיפה קדימה, יד ימין עולה למעלה, שאיפה. נשיפה, הולכת ליד שמאל, לרגל שמאל, סליחה. 1, 2, 3, 4, 5. לאט לאט נעלה למעלה וקדימה. אני מביאה פעם את שתי הידיים קדימה. אני רוצה שטיפה תתנדנדו, תרככו את האזור. מצוין. אנחנו לוקחות שאיפה, נשיפה, ותוך כדי אני טיפה מתקדמת עם הידיים. מצוין. עכשיו גב מזדקף, מבט קדימה. ניקח שאיפה ונשיפה. אני מורידה את הראש ל5 נשימות. 1, 2, 3, 4,
5, מעולה. בואו נתרומם לאט, לאט, לאט. נסגור בעדינות את הרגליים, ואנחנו עוברות לתנוחות סיום. תנוחות סיום הם, אני מזכירה, גשר, עמידת נר ועמידת ראש. אנחנו נתחיל קודם כל בגשר. אנחנו קודם כל נשכבות על הגב, ידיים למעלה, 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 טיפה נשחרר. מצוין. עכשיו אני מרימה את האגן כמה שיותר גבוה. ברגע שמיקמתי, אני ממקמת את הידיים. יפה מאוד. אני עושה הסעה קטנה של הגוף קדימה, ומתרוממת על הראש על האזור השטוח. אם הגעתי לפה, אני מתגלגלת לאט לאט עם האף לכיוון המזרון. ברגע שזה מספיק נעים לי ונוח, אני מתרוממת עם הידיים. מצוין. עכשיו שאנחנו פה, אנחנו פותחות את בית החזה, פותחות קדימה. מצוין, ליישר רגליים. ונחזור בעדינות חזרה, נוריד את האגן ונרד. מצוין. מפה אנחנו עוברות לישיבה. רגע, בגלל שעשינו קשת לצד אחד, אנחנו רוצות רגע למתוח לכיוון השני, ל5 נשימות, פצ'ימוטנסנה. 1. אני גם אוהבת טיפה לצוז מצד לצד, לא חובה, כל אחת מה שמתאים לה. 2. 3. 4. 5. מעולה. בואו נתרומם חזרה, ואנחנו עוברות לעמידת נר. אני מרימה את הרגליים למעלה, למעלה, למעלה. מעולה. יש לי פה 5 נשימות. 1. 2. 3. 4. 5. לאט לאט אני לוקחת את הרגליים אל מעבר לראש, כמה שיותר ישרות. מי שיכולה אפשר לחבר לאט לאט את הידיים, לנתק אותם ולחבר. 1. 2. 3. 4. 5. עכשיו נביא ברכיים אל האוזניים. 1. 2. 3. 4. 5. לאט לאט אנחנו נחזור חזרה. שימו לב שכשאני יורדת, אני לא תופסת עם הכתפיים והצוואר, אלא הבטן מחזיקה את זה. אנחנו יורדות חוליה, חוליה, והבטן מחזיקה. מצוין. טוב, אז החלטתי לוותר על עמידת ראש, כי זה משהו שאני מעדיפה לתת לו הסבר מפורט קצת בנפרד. אז מה שנעשה לסיום, פשוט נעשה מתיחה לגב. קצת פיתול קטן, אנחנו עם ברכיים כפופות. קודם כל ניקח אלינו ברכיים. נזיז קצת מצד לצד. מעולה. עכשיו נתפוס את כפות הרגליים להפי פאפי. נרים אותם טיפה, וגם פה אפשר להתנדנד. קחו שאיפה, זה ממש מסאז' לגב. זה לא אמור להיות כואב, אם כואב לכם צריך לבדוק ולעצור. אני מזכירה, לא הזכרתי בתחילת השיעור, וואו, לא להגיע לכאב, כמובן אם משהו כואב, לעצור. מעולה, ומכאן אנחנו מורידות את הרגליים. אני משחררת את שתי הרגליים ישרות, רגל ימין עולה למעלה, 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 והולכת שמאלה. שימו לב שהכתף ויד ימין נשארת במקום, מבט ימינה. זה פיתול הגב, בעדינות, קחו שאיפה. נשיפה. ואותו דבר נעשה לצד שני. רגל שמאל עולה למעלה, והולכת ימינה, ימינה, ימינה. יד שמאל נשארת במקום, מבט שמאלה. גם פה ניקח שאיפה. נשיפה. ונחזור חזרה לאמצע, נרפה, רגליים, ידיים לצידי הגוף, אפשר על גב כף היד. שימו לב לכתפיים שהם לא למעלה, תורידו אותם
למטה אפשר לעצום עיניים, ויש לנו פה מנוחה של כמה דקות. תנו לכל השרירים שעבדו להרפות, קחו שאיפה, נשיפה. מי שבעניין של דמיון מודרך, אפשר ממש לדמיין איך אור נכנס מצ'קרת הכתר, ביהדות מספירת הכתר, וממלא את כל הגוף באור, ולנשום.